אני זוכר שהייתה פגישה מאוד מאוד ארוכה, אבל אחד המשפטים שהוא אמר, זה אומר לי, תקשיב, אני עכשיו פה בכלא קציעות, אני הכלוא שלכם, של הישראלים, של היהודים. הוא אומר לי, קח בחשבון שעוד כמה שנים, אתה והמשפחה שלך תהיו כלואים שלי. עכשיו, אז בזמנו לשמוע את זה, אני גיחכתי לעצמי, אבל כשאתה שומע ומבין את מה שהוא אמר אז לפני כמה שנים, אתה מבין את אתה יודע, זה מדהים מה שאתה מספר. כי משתתף פה בפאנל הזה גם ויקטור בן-עמי, שהוא בכיר שב"כ לשעבר, שגם חקר אותו הרבה פעמים, והוא סיפר, ויקטור בן-עמי, שהוא אמר לו בדיוק את אותו משפט. היום אתה חוקר אותי, היום אני שבוי שלך, אני מבטיח לך שאני עוד לחקור אותך, ואתה תהיה שבוי שלי. זה מהסיבה הפשוטה, שתנועת החמאס הם באמת מאמינים שהתנועה הם תנועה נצחית. שהם תנועה נצחית, לא משנה כמה מבנים נוריד להם וכמה מחבלים נהרוג להם, אבל הם תנועה נצחית, הם גם מאמינים